המכשיר הזה שאני מחזיק ביד נועד למחוק על קלף בפרט פרשיות באופן שרק את האות נמחק ולא פוגע בקלף. לקחתי אותו לרב מחפוד, ניסינו אותו, השתמשנו בו במיקום וראינו שהוא עמיד, הוא לא מנוע של מברשת שיניים או של מאוורר של ילדים, הוא ממשיך לעבוד. קראנו לפי הנוסח שכתוב פה למחוק בצורות עגולות וסיבוביות, ניסינו גם את זה, יצא מחיקה יפה, ניסינו על כל דבר, גם בכתב דיו, גם בעט, הוא מוחק נפלא, מוחק נהדר, ולכן הרב מחפוד כתב המלצה, כותב, ראיתי את המכשיר, מוחק סתם המקורי, באופן שלא יוכר שום פגיעה בקלף, והני לחזק את ידיהם של העושים במלאכה, הרב נפתלי ואדיר ארנפלד, ולפעלת הבא אמרין נשאר, וחתום הרב שלמה יוסף מחפוד, גבד יורה דעה, מכשיר מצוין לסופרים, מי שישתמש בו יראה ברכה בעמלו.